לפי מה אתה בוחר למי להצביע לכנסת? לפי מה? לפי... שאלה טובה. השאלה מאוד קשה קודם כל, כי היום מועמדים רציניים אין בכנסת. כולם מדברים ואף אחד לא עושה שום דבר. בוא אני אגיד לך, הם כולם יוצאים בהצהרות, הם כולם מבטיחים לפני הבחירות, כולם מגיעים לשכבות הכי נמוכות. אני לא מצביע לאף אחד, כולם שקרנים, כולם גנבים. הייתי בוחר להצביע לפי הכושר, שכנוע שלו, לפי התרומות שהוא תורם. שומע מה הם אומרים, מחלק ב-50%, אוקיי? ורץ עם זה קדימה. וכשהם תופסים את הכיסא, מתנפחים מהבורקסים ומהמזנונים על חשבוני ועל חשבון הרבה אנשים שתאמין לי שלא יכולים לגמור את החודש. לא, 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 הכי פחות גרוע היה למלך הזה. כולם אותו דבר. מה עכשיו הקלטת אותי? אני לא יודעת, זה הקטע. שבארץ שלנו אני לא מאמינה לאף אחד. כמו עיוור ושם והולך. חשוב לי הכל, חשוב לי מקבץ. אני מתעסק במסחר, לי חשוב הכל. ותאמין לי ומתגרשים כי זהו, כי אחרי זה מתחילים הוויכוחים והמריבות ואנשים אומרים יש גירושים, גירושים זה בגלל שהראש מסריח בממשלה. וואלה, חפשים שיהיה טוב, מי שעושה את הכי טוב אנחנו נלך איתו, מי שטוב לנו. זה בוא נראה, ננסה להחליף לטוב. אף אחד לא עושה טוב, באמת אף אחד לא עושה טוב, אין מי שיעשה גם טוב. את האמת שלא חשבתי על זה, אבל זה חומר למחשבה. היי, אנחנו רוצים להכיר לכם את כנסת פתוחה, זה פרויקט קוד פתוח, מבוסס מתנדבים, שנועד לעזור לאנשים לעקוב אחרי מה קרה בכנסת ולעזור להם להחליט איך כדאי להם להצביע. כנסת פתוחה היום הוא חלק מהסדנה לידע ציבורי, שזו עמותה פוליטית על-מפלגתית שקמה בשביל לקדם אג'נדה של שקיפות ושיתוף ציבור. ויש גם אפליקציה לאייפון ולאנדרואיד. הוא פיתח. לקראת הבחירות יצאנו בקמפיין שמזמין את הציבור לדעת קצת יותר על מי שהוא בוחר. יש לנו עוד המון עבודה, צריך לשפר את הכלים שלנו, להתאים אותם לקראת הבחירות, צריך להפיץ את המסר. כאן אנחנו צריכים עזרה שלכם, אנחנו צריכים שתדברו עם חברים שלכם, אנשים שאתם עובדים איתם. אם אתם מפתחים, אתם מוזמנים לבוא ולהצטרף אלינו ולעזור בפיתוח של האתרים. בן? הלו? בן, מה? זה מהבנק. אמרו שנגמר הכסף בקופה. הגענו לחלק הלא נעים בסרטון שאני צריך לבקש מכם לעזור לנו בתרומה כספית. תודה על ההקשבה, בינתיים נחזור לעבוד. אוקיי, קאט, תודה, אתם יכולים, סיימנו.